שלום לכם, אנחנו עם ארץ חדשה, ננסה להבין השבוע כיצד תשתנה המפה הפוליטית והחברתית בעקבות השבעה באוקטובר. והיום ראיון עם השר לביטחון לאומי ויושב ראש עוצמה יהודית איתמר בן גביר, שמגיע עם הרבה מאוד מטענים על הקבינט המצומצם. ננסה להבין גם האם נכון לקיים בחירות בזמן לחימה, וגם על השינוי שעבר על הרבה מאוד אנשי שמאל מאז הטבח. הנה הצצה. איזשהו שילוב כזה שאני עוד לא יודעת איך הוא יעלה, כן? בין התפיסות הבסיסיות שלי לסימני השאלה שעולים. אולי 7 באוקטובר פשוט אפשר לאיזה משהו שכבר התבשל להשתחרר לגמרי. היינו בשיא הוויכוח הזה, ואז מישהו, כמו כל משהו שאנחנו לא יוזמים בעצמנו אלא רק מגיבים, מישהו אמר לנו, לא חבר'ה, אתם יהודים. מיד נהיה עם הכתבה המלאה, אות ומתחילים. שלום לכם, אנחנו עם ארץ חדשה, נהיה היום בשני קצוות הפוליטיקה הישראלית, איתמר בן גביר מצד אחד, והשמאל הישראלי שמחפש מנהיג מהצד השני. איתנו כבר נמצא הפאנל שלנו, בנאמר שלום לחבר הנהגת שלום עכשיו, יריב אופנהיימר, גם למנכ"לית יוזמת המאה פולי בורנשטיין, ולכתב הפוליטי של ישראל היום, יהודה שלזינגר. מיד הכתבה על השמאל הישראלי, ולפני כן שאלה, ממש תשובה קצרה של כל אחד מכם, האם האירועים של 7 באוקטובר יכולים גם להוביל לאיזשהו הסכם מדיני, הסכם שלום עם הפלסטינים, יהודה? לא. פולי? כן. יריב? כן. אוקיי, זה היה תשובות קצרות ותבלתיות. עוד מעט נרחיב על זה. זה לא אופייני כל כך, אבל אנחנו נרחיב על זה בהמשך. אוקיי, אז בואו נצלול קודם, אמרנו, דיברנו על השמאל הישראלי, בואו נראה את הכתבה ונמשיך, הנה. בשנת 2023, המחנה הליברלי בישראל קם לתחייה מחדש. אני חושבת שכולנו יודעים שאנחנו בעיצומה של מלחמת העצמאות השנייה של מדינת ישראל. אמנם המילה שמאל לא נאמרה מפורשות מעל הבמה בקפלן, אולם בפעם הראשונה מאז הפגנות התמיכה באוסלו, התקבץ לו יחדיו מחנה פוליטי, מהגפף היותר רדיקליים ועד המרכז. זאת הייתה ברית אינטרסים של אזרחים מודאגים שהרגישו שהערכים הליברליים והדמוקרטיים של ישראל נמצאים תחת מתקפה. זה הזמן לפעולות, זה הזמן לאומץ לב ציבורי, זה הזמן לדאוג שאתם נמצאים בצד הנכון והמנצח של ההיסטוריה. אירועי 7 באוקטובר פיצלו מחדש את המחנה הליברלי. סוגיה הפלסטינית שנגברה עמוק לצורכי המאבק בבנימין נתניהו התעוררה לפתע מחדש. היא הביאה מצד אחד לגל של מתפכחים שלא מוכנים אפילו לשמוע על פתרון שתי המדינות. מצד שני, לאלו שבטוחים שזאת ההזדמנות האחרונה לשלום. באמצע ישנם לא מעט אנשי שמאל מרכז מבולבלים עם הרבה יותר סימני שאלה מקריאה. ואני מכיר אנשים באופן אישי שהתפכחו, הם קוראים לזה התפכחו כמובן, כמעט כל סביבתי. התפכחה, אני כבר בקושי יש לי עם מי לדבר. היום הזה הוא לא על נתניהו, היום הזה הוא על היום שאחרי נתניהו. והיום הזה הוא כאן, הוא פה. ואנחנו חייבים לחשוב עליו ולחשוב עליו עכשיו. אסון שמחת תורה מחייב גם אותנו, אנשי השמאל, לערוך בדק בית, ולא להסס לשאול שאלות אמיתיות על חלק מהנחות המוצא, מתובנות היסוד ומהתוכניות המפורטות שהשכלנו להציג בעשורים האחרונים. אני חושבת שהמחשבה הכי כנה שאני יכולה להגיד, או העדות הכי כנה שאני יכולה לתת אחרי 7 באוקטובר, כמו הרבה אנשים שאני רואה, אותם יש כאלה שמודים בזה, יש כאלה שלא מודים בזה, זה ערעור עמוק מאוד. זה ערעור כל כך גדול ונוראי, שפותח עוד ועוד מגירות של כאב כל הזמן שאנחנו חווים אותם, גם בימים האלה, שאי אפשר שלא להיטלטל. אני רואה אנשים שנצמדים לקונספציות שלהם, או לאמונות היסודיות שלהם,
אני יותר מזהה בזה איזשהו תהליך של הצמדות למשהו, כן, כדי להינצל מן השערה. אני כן שמה לב שככל שאנחנו מתרחקים מהאירוע הזה, כשהכעס והאלם טיפה שוקעים, אז יש איזשהו שילוב כזה שאני עוד לא יודעת איך הוא יעלה, כן, בין התפיסות הבסיסיות שלי לסימני השאלה שעולים. יש מחירים לחשיפה הזאת. מחירים חברתיים. הוא רוצה לרצות, למי אתה מתחנף עכשיו, זה נורא כיף עכשיו להתפכח, כי אתה תזכה להמון אהדה בצד השני, והצד השני הוא... המחשבות שלו הן מחשבות כאלה שבלוניות של רגש, שהוא אנושי יותר, שהוא פחות מורכב, הוא פחות מתוחכם. אז כן, עכשיו לכעוס ולזעום, ונגיד לרצות לנקום, או להגיד שהם כולם אין בתרבות שלהם ככה, או אני לא יודע מה, זה כאילו נורא עממי, זה נורא פשטני. אז עכשיו נוח לך לשחרר, ואתה גם תקבל אהדה, אז כאילו זה משתלם. עכשיו אני מכיר את כל הטיעונים האלה, כי אני באתי משם. גם אני הייתי אומר את זה לאנשים בעבר. יניב כהן אביעד, הנה אתה איתנו, שלום יניב. אהלן, מה נשמע? בבחירות האחרונות הצביע יניב כהן אביעד למפלגת העבודה. פוסט התפכחות שכתב בפייסבוק והפך לוויראלי, העלה אותו למעמד של קדוש בקרב הימין. אי אפשר לסמוך על איזשהו פלג שם, כולל הפתח ואבו מאזן, שיכול להשליט סדר, דבר בסיסי במדינה אפילו לא דמוקרטית, ולשלוט במה יוצא ממנה, ושהיא לא תתחמש, ושלא יעלו כל מיני... מיליציות או אידאות או פלנגות כאלה ואחרות שיאיימו על ישראל. אבל למה חשבת את זה לפני השביעי באוקטובר? ומה קרה בשביעי באוקטובר שפתאום גרם לך לחשוב הם לא יכולים לקבל מדינה בשום קונסטלציה, למרות שמי שתקף זה חמאס? אולי השביעי באוקטובר פשוט אפשר לאיזה משהו שכבר התבשל להשתחרר לגמרי. ומה השמאל לא ראה, או מסרב לראות עד עכשיו? אני חושבת שהשמאל לא ראה את הלך הרוח בחברה הפלסטינית, אפשר לדבר על סיבות לזה. האמונה של חלק מהשמאל בזה שאפשר לחיות כאן חיים ליברליים מערביים בשקט, זאת אומרת, לייצר פה איזשהו... זה לא רק השמאל, אבל זה גם הלך רוח שאני מכירה ומזהה, מבלי להכיר בתרבות השכונתית, שהיא קשה מאוד. אכזרית ואלימה. הדבר הזה גם נסדק. ההפרדה הזאת, הכמעט מקודשת שרווחה בחשיבת השמאל, בין הציבור לארגוני הטרור. והנרטיב, בסופו של דבר, הוא נרטיב מאוד דתי. זה האדמה שלנו, זה המקומות הקדושים שלנו, צדקת הדרך שלנו. וצריך להסתכל על זה בנכוחה, צריך להסתכל על זה, אתה יודע, בלבן של העיניים של הדבר הזה. לא כדי לייאש, לא כדי להמלל את עצמנו, הפוך. ניצני ההתפכחות של רבים בשמאל החלו כבר עם כישלון שיחות השלום בקמפ דיוויד ואגדת האין פרטנר. אם נצטרך ללכת לאימות, נדע להישיר את מבטינו אל עיני ילדינו ולומר שעשינו הכל, הכל, כדי למנוע אימות. פיגוע בחדרה, לפחות שני הרוגים ויותר מ-30 פצועים, חלקם קשה. מאז עבר השמאל מרכז, תהפוכות רבות וחיפוש נואש אחרי מנהיג ואחרי אג'נדה. אלא לשבת באומץ באופוזיציה ולגבש את עצמנו מחדש כמפלגה סוציאל דמוקרטית. את בנימין נתניהו צריך להחליף. צריך לשלוח אותו הביתה. רשמנו. להחזיר את המצביעים שנמצאים בחנייה זמנית אצל יאיר לפיד. היא גמרה, היא הפכה לבלתי רלוונטית בגלל ההתעקשות שלה וההתעקות שלה על הנושא הפלסטיני, הריסה לאוסלו. אבל היא מנסה להרים את זה מהקרשים. פשוט לא יאומן, אביגדור ליברמן עכשיו הוא חלק מהשמאל. וואו, וואו, וואו. כמה הודעות ופניות קיבלתי מכם בימים האחרונים? אנהת אוסלו. אנהתה.
אז איבדנו את האמונה בשלום, הבנו שזה לפחות לא על הפרק כרגע, יש כאלה שאמרו לא עכשיו, יש כאלה שאמרו לא בדורנו, יש כאלה שחשבו כבר שאולי לא בכלל, אז התחלנו להגדיר את עצמנו על סמך מה שאנחנו כן. אם אני לובש אותם בגדים, כמו חברים שלי במערב, בקבוצת ההתייחסות שלנו, אנשים שתמיד רצינו להידמות אליהם, כי מאחורי השאיפה לשלום לא עמד רק פתרון צודק עם שכנינו, אלא גם רצון להיות עם כשאר העמים. אני לפחות התחלתי להרגיש באיזשהו שלב קרוב יותר לליברל שצורך את אותה תרבות כמוני, וחי בלונדון, בניו יורק, בטוקיו, באמסטרדם. הרבה יותר מאשר למי שגר כמה רחובות מכאן. והוא דתי או מסורתי, ימני, שנינו מלנו את ילדינו בגיל 8 ימים. אבל מעבר לזה, לא היה איזשהו חיבור יומיומי. היה לי יותר קל, יותר מחנה משותף. עם איזשהו, נקרא לזה שמאל עולמי, בוא נסתכל על החלום הרטוב של השמאל עד לשבעה באוקטובר. ברגע שהבנו שאת המציאות פה, יש סיכוי גדול שלא נוכל לשנות, גם כי הדמוגרפיה היא כאילו נגדנו, חלום הרטוב היה רילוקיישן. זה קשור לכיתוב. זה קשור בכלל לפתיחות וליכולת להטות שנייה אוזן ולקרב את הלב לעמדות של הצד השני בציבור, שמדבר קצת ממקומות אחרים מאשר השבט שאני השתייכתי אליו. אתה יכול לעטות אוזן לתובנה של בן גביר? וואו. נגיד בנוגע לאסירים. כן, התשובה קודם כל אני רוצה להגיד לך כן. האם יכולתי להגיד לפני חודשיים ככה כן בלי שאוכלים אותי? לא. שזה, אתה מבין, זה מה שטרגי פה. אני בז לבן גביר. אגב, לא ברמה אישית. ואני בטח לא סולח לעבר הכהניסטי שלו ולמיליה שהוא השתייך. ואגב, הוא בעיניי אדם בכלל פופוליסט, כן? אבל אני מרגיש שעומד להגיע אבל. אבל יש אבל גדול. יש דברים בחשיבה שלו שבוודאי שהם נכונים. ברמה העקרונית, אני לא מדבר על האיך. באיך יש בעיה. אבל קודם כל, ברציונל. מה זה להיות יהודים? הם חושבים שאת הביטחון שלנו ישימו בידי ערבים. הערבים ידאגו לנו. לקראת בחירות 96, נתן היועץ אמריקאי ארתור פינקנשטיין לקליינט שלו בנימין נתניהו לצד זהב. צריך לייצר קו שבר מטאפורי בחברה הישראלית בין אלו שמגדירים את עצמם קודם כל יהודים לבין אלו שמגדירים את עצמם קודם כל ישראלים. מאז החלוקה הזאת מעצבת את המפה הפוליטית בישראל. האם היא תשתנה בעקבות השבעה באוקטובר? לא אדבר כאן על הערכים הליברליים וההומניסטיים והדמוקרטיים שעלינו כמובן לקדם עם ובלי קשר לחתירה לקראת חלוקת הארץ לשתי מדינות. הן הפופוליזם והן הפונדמנטליזם הינם תגובות למשבר זהות ועל כן מדגישים זהות. יהיה צורך בצד שלנו להעמיד זהות יהודית בטוחה בעצמה. היא כמובן לא חייבת להיות דתית. בן גוריון ידע היטב להתנסה מעל המזרוחניקים והחרדים כיהודי חילוני, לאומי וסוציאליסט. אבל אסור לנו לאפשר לצד השני, בוודאי לפונדמנטליסטים, לנכס את היהדות ולהפוך אותה למונופול שלהם. אחד הדברים שקרו בשבעה באוקטובר, זה החזיר אותנו להיות יהודים. אנחנו היינו בשיא הוויכוח על יהודית ודמוקרטית. יצאנו, השמאל לפחות, או מה שנקרא פה שמאל, יצא לקפלן להפגין ולמחות, וחש איך הוא נבנה מחדש על בסיס ההתנגדות למהפכה משפטית שמנסים לכפות עליו. היינו בשיא הוויכוח הזה, ואז מישהו, כמו כל משהו שאנחנו לא יוזמים בעצמנו, אלא רק מגיבים, מישהו אמר לנו, לא חבר'ה, אתם יהודים. אתם קודם כל יהודים. אני הרבה יותר מחוברת למקום הזה, מרגישה ככה. בגלל הכאב והיסורים, הבנה שאין לי מקום אחר בעולם. אני הרבה יותר מרגישה לא רק את הישראליות שלי, את היהדות שלי, כי מאז השבעה באוקטובר, מה שאנחנו רואים, גל אנטישמי מאוד מאוד חזק, שאני לא רוצה ולא יכולה להתעלם ממנו. מאז השבת השחורה, שביעי לעשירי, שואלים אותנו בכל הזדמנות, אתם מכירים את זה, נו, למדתם את הלקח? נו, התפקחתם? התפקחתם, זאת המילה עכשיו. ואני תמיד עונה, אנחנו צריכים להתפקח? הם צריכים להתפקח. כל מי שחשבו
שאפשר להתעלם מהפלסטינים ולעשות שלום במזרח התיכון, לנסוע להכל כלול בדובאי, הם צריכים להתפכח. כל מי שהיה בשלטון בשנים האחרונות, הוא צריך להתפכח. כל מי שחשב שאפשר לנהל את הסכסוך ולא לפתור אותו, הוא צריך להתפכח. אנחנו לא היינו בשלטון. המדיניות שלנו לא הייתה חלק מהשלטון. כל מי שהצביע לממשלת ימין מלא מלא, הוא צריך להתפכח. איך אני בורא את עצמי מחדש כאדם מוסרי שעדיין רוצה לא להישאב לתוך איזושהי מדינה דתית לאומית, אבל מצד שני גם חייב להיות על המציאות שבה אתה צריך תמיד להיות הכי חזק ותמיד לנצח ותמיד לעשות מעשים ששום קולגה שלך בעולם לא יבין כדי להמשיך לחיות פה. וזה עכשיו מבצע גדול שעומד לפני השמאל הישראלי, לנסח איזשהו חזון מחדש, שיהיה חילוני, שיהיה יהודי מצד אחד, אבל חילוני מצד שני, שיהיה דמוקרטי, שיהיה שוחר שלום. את רואה איזה נקודות פוליטיות שמשתנות אצלך בעקבות הדבר הזה? לא ממש, אני פחות או יותר באותם אזורים, כאילו קוסמת לי המתינות, וזה משהו שהוא הולך ומתחזק בעקבות הדבר הזה. אני רואה את הסכנה שבקיצוניות. קשה לי לסכם, זאת אומרת, אני לא יודעת למי אני אצביע בבחירות הבאות. אני רואה שכולם זזים טיפה ימינה, באוקטבה אחת ימינה, כל אחד בהתאם לנקודת היחוס שהוא היה בו. דווקא הקונספציות של הימין, אם כבר אנחנו בוחנים איזו קונספציה קרסה או של מי, אנחנו רואים פה כישלון מוחלט דווקא קודם כל לבנימין נתניהו וגם לחלק גדול מהימין. אני לא יודע אם אני שמאלן שהתפכח, אני לא יודע אם הייתי באמת שמאלן, אני לא ימני היום, אני לא יודע מה אני כן היום. גם אני אגב מתחבט עם זה, כי בסוף אנשים רוצים שאני אגדיר את עצמי, רגע, אתה איתנו או נגדנו? ואני מוצא את עצמי ככה. לא, אני רוצה שתחרר מהדברים האלה. בוא נדבר על עמדות לגופם. בוא נדבר על סוגיות לגופם. אני אשמח להקריא לכם קטע ממכתב שכתב אשכול נבו על התקופה האחרונה. מכתב הממוען לחבר איטלקי. אומרים שהמלחמה תימשך כמה חודשים. אני מקווה מאוד שלא. עוד אמהות משני הצדדים מאבדות את ילדיהם מדי יום. עוד הרס נגרם, עוד כאב. אני נעזר בכל כוחות הדמיון שלי ומרחיק עד לאביב מאוריציו. המלחמה נגמרה, החטופים שוחררו, חמאס כבר לא משתמש בעזה כבסיס טרור, יש הסדרי ביטחון חדשים ויש גם אופק מדיני. ראש הממשלה התפטר בשל אחריותו למחדל, והוא מוחלף במנהיג אמיץ יותר, אכפת יותר, שיש לו חזון של ממש לאזור כולו. התושבים משני הצדדים חוזרים לבתיהם הארוסים ומתחילים לשקם אותם. איזה חזון נהדר, אה? טוב, אנחנו רוצים לפתוח איתך, יריב אופנהיימר, בסרט, בכתבה, ראינו את גלעד קריב, איש שמאל לא פחות ממך למיטב הבנתי, אומר שהשמאל צריך לעשות חשבון נפש על הנחות יסוד שהוא יחזיק במשך שנים, על תובנות שגויות שהתבררו כנראה כשגויות, ואני רוצה לשאול אותך, בעקבות אירועי השבעה באוקטובר, האם בכלל נשאר שמאל? אם אפשר להגדיר היום מהו שמאל? אם הייתי יועץ השקעות, הייתי אומר לכם, תקנו מניות של שמאל. כי לדעתי יש פה פוטנציאל גדול גם מבחינה ציבורית וגם מבחינה מדינית. מה שאנחנו ראינו בשביל לאוקטובר זה בדיוק את התוצאה של מדיניות הימין. לא סתם ימין, ימין מלא מלא. שאני לא אומר את זה רק כסיסמה נגד הממשלה, אלא כעניין מדיני. הייתה פה תפיסת עולם שלצערי גם בשמאל, גם בקפלן אימצו אותה, שהנושא הישראלי-פלסטיני לא רלוונטי, שזה איזשהו רסיסט שאנחנו יכולים לחיות איתו, ושלא צריך לעשות שום דבר, ושהכל בסדר, ושאפשר לתת לסמוטריץ' להיות שר במשרד הביטחון, ולהתחיל לספח דה פקטו את השטחים, וכלום לא יקרה. שום דבר לא יתפוצץ. יש לנו כוחות ביטחון, יש לנו שירותי ביטחון, הכל בסדר. ובשביעי לאוקטובר נזכרנו שיש בעיה ישראלית-פלסטינית, ואם לא נפתור אותה, היא תתפוצץ שוב. אז פעם אחת זאת תהיה פלישה, ואני לא רוצה לתת פה רעיונות, אבל לא חסרים רעיונות איך אפשר לפגוע בישראל, בישראלים, גם ביהודים. ולכן אני מקווה ורוצה להאמין שהאירוע הזה, גם בארץ וגם בעולם,
יגרום לכך שאנשים יבינו שאת הבעיה הזאת צריך לפתור. ויש פתרון, רק אחד, שתי מדינות. ותראו משהו מעניין. הציבור אולי זז ימינה וזה טבעי, כי אנשים כועסים, גם אני כועס, פגוע, מזועזע, אבל המציאות זזה שמאלה. ותראו את נושא שתי המדינות, אני לא זוכר תקופה שבה נושא שתי המדינות דובר כל כך, גם בארץ וגם בעולם, אני לא זוכר תקופה שבה העולם ראה בסכסוך הזה סכנה גם לשלמות הגלובלית, לא רק לזה אירוע נקודתי, ולכן אני חושב שיש כאן פוטנציאל מאוד גדול, אחרי שהשוק יעבור, ואחרי שאנשים יתחילו לחשוב גם מה נכון ופרקטית לעשות הלאה. כן, okay. פולי, אולי מילה שלך בעניין הזה. יריב מתאר פה איזושהי תמונת מצב, אבל צריך להגיד שהשמאל עובר איזשהו תהליך עוד לפני השבעה באוקטובר. בדיוק. שזה פשוט כמעט מילת גנאי היום להיות שמאל. גנץ, אני זוכר שהוא נכנס למפה הפוליטית, הוא היה צבוע בצבעי שמאל. אמרו רבין וכו', מאז הוא רק מנסה להתמרכז. יאיר לפיד מנסה להתמרכז לשבור ימינה. עכשיו, את יודעת, יש גם בעיה בהגדרה. שאלה, האם את רואה את התהליך ש... מתאר פה יריב, וגם יכול להיות שזה לא בהכרח נכון לקשור את זה רק לאירוע טבח. קודם כל אי אפשר להתעלם מהעובדה שהשמאל הפך למילת גנאי, בין היתר, כי נתניהו והממשלה שלו במשך שנים, והימין בכלל עשה דלגיטימציה לשמאל, שהיא מכוונת, שהיא ארסית, שהיא סופר פוליטית, היא בכלל לא אידיאולוגית, אוקיי? אבל אני עכשיו אשים את זה בצד, אני אתייחס למה שיריב אמר. יריב, גם הוא מתעלם מהעובדה שהשמאל הלך והתכווץ, והפך להיות קטן וקטן יותר ויותר בשנים האחרונות, בגלל שהוא לא הציע גם הוא פתרונות שהציבור הישראלי יכולה להתחבר אליהם. זאת אומרת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד רק פתרון מדיני, רק שתי מדינות, ולהתעלם לחלוטין ממה שהמציאות מראה לנו. עכשיו, כאשת שמאל לשעבר, אני רוצה להגיד שאני הרבה פעמים שלחתי ראשי ממשלות, הצבעתי בקלפי על ויתורים, על פשרות, על הסכמים מדיניים, ושוב ושוב, אחרי כל אירוע כזה, כשמה שקיבלנו לרוב זה גל טרור או טילים, היינו צריכים ללמוד משהו, השמאל היה צריך ללמוד משהו מהמציאות. וכשאנחנו רואים רשות פלסטינית, שאי אפשר למסור לה היום את המפתחות, הרי יש לה דה-לגיטימציה מוחלטת ברחוב הפלסטיני, היא לא יכולה לדלבר היום הסכם מדיני. אז על מה מדברים בכלל? כשמדברים על שתי מדינות, השמאל הפך את עצמו ללא רלוונטי בסוגיה הזאת בשנים האחרונות, ולכן הוא התכווץ, ולכן הוא לא היה בשביל. יהודה, השאלה האם הבעיה של השמאל היא רק רעיונית, אולי גם פרסונלית, שלא הגיע האדם הזה שסחף את השמאל כמו שצריך, הביא איזשהו משהו רענן. ואולי זה גם וגם, ואני שומע את יריב, ובאמת בא לדפוק את הראש בקיר, בבניין הזה דרך אגב אומרים, לא, בבניין הזה אומרים, שיש פה, אולי יש שתות פה וודקה לאחרונה, ולקחת מזה משהו, תקשיב. אי אפשר להיות כל כך מנותק, בוא נעשה רגע הפרדה בין הרעיונות לבין הפוליטיקה, בסדר? הרעיונות שאתה אומר, זה כאילו אתה לא חי פה, לא חיית פה בשביעי באוקטובר, אתה לא ראית מה קורה מאז. זה כאילו לבוא ולדבר את אותם דברים שאמרת, כאילו מה עוד צריך לקרות לשמאל הישראלי, מה עוד הערבים המתואבים האלה יעשו לנו, כדי שאתם מתישהו בפעם הראשונה בכם תגידו, רגע, רגע, אולי אין עם מי לדבר. כאילו, אתה יודע, זה הם אנסו ורצחו, ובדרכים הכי אכזריות בעולם, כדי לצעוק לך, יריב, תתעורר, יריב, תתעורר, אין לך עם מי לדבר, אני רוצה אותך מת, אני רוצה אותך דם, אני רוצה אותך בים, זה מה שאני רוצה אותך. ואתה חוזר, שנייה אחת, ואתה חוזר לאותו ביב שאומר, רגע, אז אולי בוא נדבר איתם, כן פתרון אחר, יש פתרון אחר. הפתרון שהם מבינים זה פתרון של כוח. עכשיו, כאילו מה עוד צריך לקרות כדי שאתה תבין שהרעיונות האלה פשוט לא עבדו לנו. שלזינגר, הרעיונות שלי לא נוסו, הרעיונות שלך נוסו כל הזמן. ממש לא, ממש לא. בעשור האחרון, אם לא רק כוח. אתה מתבלבל, אתה חושב. רק התנחלויות, רק סיפוח. עכשיו אני רוצה לקחת לך לצד הפוליטי, ופה אני אסכים איתך. עכשיו אני רוצה להסכים איתך בצד הפוליטי. אתה אומר, רגע, בנימין נתניהו היה נציג הימין, והוא ניסה את הרעיונות שלו. ובכן, בנימין נתניהו היה נציג הימין שניסה רעיונות שמאל. נו, באמת. חד משמעית, שהוא ניסה את רעיונות הקונספציה, שלהם יהיה טוב, לנו יהיה טוב. בוא נבנה, בוא נכניס להם עוד כסף, עוד 15 מיליארד דולר מקטר, ואז יהיה להם טוב. בנימין נתניהו חיזק את החמאס. בדיוק. חיזק את החמאס. הוא עשה רעיונות שמאל. בשביל להחליש את הרשות הפלסטינית, בשביל שלא נגיע לרגע, יריב, שבו יהיו פרטנרים שנוכל לשבת, בשביל שאתה תוכל הימין, לשבת פה, ולהגיד שאתה רוצה לדפוק את הראש בקיר. רעיונות הימין זה מדברים, זה בדיוק מה שהוא ניסה לעשות, ולצערי הצליח, התוצאות לפתחנו, בשביל אוקטובר. חברים, שנייה, אנחנו רוצים רגע, שלזינגר, שנייה. תראה, אני מניח שכולנו כאן נסכים שהשמאל נמצא במצוקה גדולה, שלא נשאר ממנו הרבה, שהרעיונות שזזו ימינה, גם אומרת איזה רביך תכת בכתבה. מצד שני,
באופן פרדוקסלי, אירוני אולי, דווקא העניין המדיני כן חוזר עכשיו לסדר היום, בעקבות אותם אירועים של השבעה באוקטובר. בוא נתחיל דווקא עם פולי, ואחר כך נמשיך אליך. כלומר... השמאל יסכיל, אגב, אם עכשיו ברגע הזה של הזמן, הוא יסכיל להבין שהוא לא יכול להמשיך לנגן את אותה מנגינה, ולדבר באותם מושגים, ולהמשיך להגיד מדינה פלסטינית או שתי מדינות וכו', אלא לאמץ שורה של פתרונות מעולמות אזוריים, מעולמות אחרים, כי אנחנו הרי מבינים עכשיו שלא ביהודה ושומרון ולא בעזה, יש לנו פרטנרים פלסטינים שיכולים לקחת, ואגב, זה גם לא יהיה בילטרלי. הסיפור של להמשיך לדבר על הסכסוך הישראלי-פלסטיני בנפרד מהסיפור האזורי, וגם הסיפור העולמי, אנחנו נמצאים בתוך עולם עכשיו, העולם המערבי מצד אחד והעולם הפונדמנטליסטי או הדיקטטורי מצד השני. אנחנו רק ביטוי קטן של הדבר הזה, לנו יש אינטרס, יריב, להפסיק להסתכל על זה מהפריזמה המאוד צרה, ולגייס את כל העולם, לעזור לנו לפתור את הדבר הזה. גם את מדברת קצת בשפה של, איך מישהו אמר, בשפה של סושי, במקום שבו מנגבים חומוס. אף אחד לא רוצה, אף אחד בצד השני לא רוצה לשמוע את הרעיונות האלה. אני הייתי בח'אן יונס, ראיתי בית בית, דירה דירה, הם רוצים... דם, הם רוצים טרור, הם רוצים שנאה. רק שנייה, אני אגיד לך יותר מזה, אני אגיד לך יותר מזה. פגש אותי אחד החיילים, והוא אומר לי, תקשיב, דיברתי עם אחד הזאתים, הוא אומר, האיש לא פגש ישראלי, ילד בן 16, לא פגש ישראלי, לא יודע מה זה ישראלי, לא זה וזה, והוא שונא אותי. ברור? הוא שונא אותי. בגלל שהוא לא פגש אותך, אבל... לא, אבל על זה הם בנויים. על זה הם בנויים, הם מחונכים מ-day one. בוא רגע, בוא נניח. הם מחונכים מ-day one לשנוא אותך ולתאב אותך. ולכן הפתרונות שאתה מציע, לבוא איתם סביב השולחן היפה הזה של ערוץ הכנסת, ובוא נפתח בקלאווה ושני צלחות שונט, זה לא יעבוד. זה לא יעבוד. עם כל הכבוד לרעיונות שלי, אני שומע ממך רק פתרון אחד ולא רק ממך. כוח. כוח. רק כוח. אבל כוח בשלב מסוים גורם לצד השני להפעיל מולך כוח. וכך זה קרה וכך זה יקרה. כשאתם שואלים אותי מה אצלי השתנה בשביל אוקטובר, אני אגלה. אני לפני השביעי באוקטובר חשבתי שפתרון עם הפלסטינים זה דבר מאוד חשוב, זה הכרחי, זה יעשה את החיים שלנו לבטוחים יותר, לנורמליים יותר, למוסריים יותר. אני מודה שבשביעי לאוקטובר הבנתי כמה זה קיומי. ישראל לא תשרוד עם הגישה שלך, וגם לא עם הגישה שלך. יריב, אבל אתה... ישראל תישאר פה, רגע, שנייה. אבל אני רוצה להגיד משהו בעניין הזה. אתה תוציא את היחי סינואר מה... תוציא אותו מהמחינה שתשאר איתו, לדבר איתו. שלזינגר, ישראל תישאר פה לבד, ואנחנו ראינו בשביעי באוקטובר שאנחנו לא יכולים לבד מול כולם. לא יכולים. אנחנו צריכים את העולם המערבי ואת ארצות הברית ואת אירופה. ישראל תישאר פה לבד עם פלסטינים שרק רוצים להרוג אותנו, ושלזינגרים שרק רוצים להרוג אותם. ומה היה עד היום? ויש פתרון. אתם יכולים להתווכח, אבל לכם אין פתרון, ויש פתרון שמעולם לא נוסע. שאלה אחת לפולי. אני רק רוצה להגיד מילה אחת לפני. אני חושבת שגם הצופים שמסתכלים בבית מבינים שבין העולם פתרונות שלך או פתרון שלך בשמאל יריב ושלך יהודה בימין סליחה שהם רק בעולמות אגב כמו ששאלתם אותך כן או לא אין פתרון של כן או לא, אין פה פתרון של שחור ולבן, זה בוודאי שלא יכול להיות רק כוח, זה בוודאי הנה, שלא זה יכול להיות ביוש. ללא הפעלת כוח. כוח. אבל בוא נתקדם רגע, לא יודעים אם הדיון הזה עוד הציבור הישראלי מתחיל להתכנס למרכז, והפתרון יהיה פתרון יותר מורכב שרק המרכז יודע להציע. אז בוא נתקדם עוד צעד אחד. אנחנו כנראה במוקדם ובמאוחר תהיה כאן מערכת בחירות. אם את עכשיו היועצת האסטרטגית של השמאל בישראל, את אומרת לו לעשות מה? קודם כל, אני הייתי מאוד רוצה לראות את השמאל חוזר להיות שמאל ציוני. זה דבר שנאבד בשנים האחרונות, כן. כן, אני חושבת... מי לשמות? מה זה מי לא ציוני? מרץ, המפלגה שלך... מרץ היא ציונית. לא, קודם כל, ב-2017 מרץ קיבלה החלטה שהיא מוציאה את הציונות מתוך המצע שלה, בוודאי שכן. ניצן הורוביץ הוא לא ציוני, זה היה בגלל לא ציונית. סליחה, תעשו גוגל בבקשה בבית, מרץ ציונית, ואתם תראו את מה שאני אומרת. היה לכם שם ויכוח מאוד נוקב, והציונות יצאה ממרץ. אני לא ממציאה את זה. אני הייתי שם הרי, אתה יודע, אני הצבעתי מרץ כל חיי עד שנת 2015. הסיבה שעזבתי את השמאל, יריב, זה כי כבר לא היה יותר צמד המילים שמאל ציוני באמת. אז את אומרת להם, תחזירו את הציונות. לא רק, אבל מה הציונות אומרת? הציונות אומרת שזה צריך להיות שמאל מפה. הרי מה הסיפור? תסתכלו בעולם על איך השמאל נראה. השמאל העולמי היום הוא לא שותף. אוקיי? זה חייב להיות שמאל מפה ששייך למקום הזה. תכף נגיע באמת להשוואה בין השמאל. ושיש לו זהות יהודית. רגע, רגע, פולי שנייה. השמאל הישראלי הוא שמאל ישראלי, רובו המוחלט, שמאל ציוני, שאוהב את המדינה ודואג לה. די כבר לאמץ את הרצון. רגע, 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 פולי, גרי, שנייה. לא, אבל שנייה, שנייה. תשמעו עם ההנהגת השמאל ולא עם ציבור השמאל. טוב, בואו נראה מישהו שאולי יכול להנהיג את השמאל הישראלי החדש אחרי השבעה באוקטובר. תחוו את דעתכם, הנה. האתגר של כולנו
לתת לרוב המתון את הקול הכי חזק, הכי דומיננטי, ולא לתת לאנשים שבונים לעתים קריירה פוליטית על ליבוי שנאה ועמקת שסעים להוביל את החברה הישראלית. ואתה יודע מה אלה יגידו הסיפור. עכשיו? יגידו זה כל הסיפור. יגידו, יאיר גולן, זה שאתה עכשיו נמצא פה, אתה עושה פוליטיקה קטנה. אל שדרו כלום. קודם כל זאת חובתו אזרחית. אל שדרו כלום, מה הבעיה? למה? הנה, אתה לא רוצה שיגידו, אל שדר את זה. זה הכל. יהודה, יכול להיות שדווקא האירוע הזה של שמאל, על מדים, עם דרגות, שמשדר אומץ, לחימה, ציונות, כמו שאמרה פולי. בדיוק. זה העניין? בדיוק. זה מה שאיר גולן עושה פה, וזה בדיוק יהיה השמאל החדש, בסדר? זה שמאל שמתחפש, הוא שמאל שמתחבא. אי אפשר לקחת את הרעיונות של יריב, וליישם אותם באיזשהו אופן, אם אתה לא לובש מדים. זאת אומרת, העובדה שיאיר גולן, או למשל נועם טבעון, שכנראה אולי גם ייכנס, זה בדיוק המקומות האלה שחזרנו לגדרלים. דרך אגב, אותי זה מאוד מבאס, כי אני חושב שיוקר המחיה והרבה מאוד דברים שהיו רעיונות טובים לשמאל, כן. היו צריכים לקחת אותו, או סוציאליזם מסוים, באיזשהו אופן. אני חושב שכן היה לו רעיונות למכור שם. ועכשיו, פשוט מה שהשמאל עושה, הוא לוקח את הרעיונות שלו, שהם אנטי-ביטחוניים, לדעתי. והוא מתחפש לאיזשהו משהו ביטחוני, ולכן יאיר גולן... הוא לא אנטי-ביטחוני, יאיר גולן. לא, אבל הוא מתחפש... בסדר, הרעיונות, כמו שדיברנו עליהם פה, הרעיונות האלה של הידברות וכל מיני דברים כאלה, אלה רעיונות שבסוף הם לא... זה שלזינגר, זה לפתור את הסכסוך. של להגיע להסכים שלום. כן, להוציא צינואר מהמחילות ולהגיד לו בוא נשב ביחד. זה לא יעבוד. אבל מה עושה? כיוון שבאמת היום העם דורש את זה, והעם רוצה את זה, ואפילו בשמאל הוא אומר לו, זהו, כבר אין לי את השמאל לדבר הזה, אז אני אשים עליי מדים. ולא סתם יאיר גולן מתראיין כשהוא לבוש מדים. אוקיי. יריב, שאלה גם, צעדים קדימה לשמאל הישראלי. צריך מה? להתאחד, לקחת את כל ארגוני המחאה ומפלגת העבודה ומרץ וכל מה שצריך, ופשוט להציג פלטפורמה אחת? ברמה האידיאולוגית, השמאל צריך להגיד את מה שהוא מאמין בו, ולא להתחבא, ולא להתחפש, ולא למצוא לעצמו כל מיני פתרונות ביניים. מה שביידן אומר, גם לשמאל הישראלי מותר להגיד. ואת זה אני לא רואה מספיק. ברמה הפוליטית, בוודאי שהשמאל האידיאולוגי חייב לרוץ ברשימה אחת. סביר להניח שזה יהיה יאיר גולן שיהיה בראשה. אגב, כשאהוד ברק ניסה לעשות את זה, זה נכשל, זה נחל כישלון חרוי. הוא רץ עם ישראל אחת וזאת הייתה הצלחה לא רעה בכלל, הוא הגיע לראש הממשלה. אני מדברת על הסיבוב השני. נכון, אבל אז לא באמת היה איחוד. כאן אני חושב לכולנו יש את טראומת אי המעבר של מרץ ואי האיחוד עם מפלגת העבודה, לכן יש כאן צורך מאוד גדול. יש שאלה לגבי יאיר גולן, כי האספירציות של יאיר גולן זה לא להיות יור השמאל או ראש השמאל, אלא ראש הממשלה. זה לא בהכרח תואם. אבל אם אני מסתכל על כל הגוש, הסיבה שאני אופטימי היא בסוף, שאני רואה את הסקרים, אני רואה שיש כאן סקרים שמצביעים על רוב אדיר לשמאל מרכז בישראל. אין לנו הרבה זמן לפתח את זה לדיון, אבל כן אני רוצה להניח כאן על השולחן עוד נקודה, יהודה פולי, אם תרצו אתם להתייחס. סיפור שקרה לי פה בכנסת לפני כמה שנים, ישבתי עם איציק שמולי, חבר כנסת מפלגת העבודה במזנון החלבי, פתאום מגיע בחור, ליקודניק, אני מעריכה אותו בסביבות הגיל ה-70, משהו כזה, והוא בא לשמולי וככה תופך לו על השכם ואומר לו, אתה מחברי הכנסת הטובים שעברו פה בכנסת ישראל, אתה חברתי ואתה ציוני ואתה ואתה ואתה. ואז אני התערבתי בשיחה ואמרתי לו, אתה תצביע לו? הוא אמר, בשום פנים ואופן לא. למה? כי אני לעולם לא אשכח מה שהשמאל עשה לנו, הליכודניקים וכו'. אז מצד אחד יש את הסיפור הזה של המדיני, מצד שני יש גם עוד כל מיני פצעים אחרים שמשחקים פה בחברה. השביל לאוקטובר זה בהחלט אירוע מכונן מבחינת... אני אספר לך אנקדוטה על יריב אופנהיימר. אני ישבתי עם יריב אופנהיימר בבית קפה לפני הרבה שנים, וגם ניגש אליו מישהו ואמר לו, אני איש ימין קשה, אבל אתה אחלה גבר. אבל למה? אני חושבת שיריב אז היה יושב באולפן הפטריוטים לדעתי, או בערוץ אז היה 20, הוא היה על מדים, הוא היה ציוני, הוא באמת היה שמאל ציוני. ותסלח לי יריב, הכל שאתה משמיע היום במובן הזה, הוא לא מועיל לשמאל, והוא לא רלוונטי לחברה הישראלית, ובמובן הזה אני רוצה להגיד, השמאל הוא חשוב, מדינה צריכה שמאל, הכל הזה צריך להישמע. אבל הוא לא יכול לנהל מדינה, והוא לא יכול לקבל החלטות. טוב, חברים, אנחנו סיימנו את הפרק הזה. צריך לומר ביושר ובהגינות, היינו יכולים להמשיך לדבר על זה תוכנית שלמה, כי זה נושא שרק התחלנו וקשה מאוד למצות אותו, אבל זה בליבת... אני אומר לכם, תקנו מניות שמאל, זה מעלה. אני אומר לכם, טוב. אני אשקיע את הכסף במקום אחר. תקליטו אותי. טוב, אנחנו סיימנו את הישראלים שאחרי השבעה באוקטובר. מורן, את פגשת השבוע... את השר לביטחון לאומי תמר בן גביר, שנמצא כרגיל בלב שערה, מיד הרעיון המלא, אבל הנה קטע קצר ממנו.
אני לא רואה את זה כהתגוששות, אבל אני בהחלט רואה את עצמי עומד על העקרונות, עומד על הכללים, עומד על מה שהבוחר שלך. גם המחיר שהוא מוציא אותך מהממשלה? אני מניח שנתניהו יודע היטב מה המחיר של דבר כזה. בסופו של דבר, הוא יודע שבסופו של דבר לא יאיר לפיד ולא בני גנץ, אין להם אינטרס להחזיק אותו למשך שנים. אני מאוד מאוד נאמן לנתניהו, אני רוצה שנתניהו יהיה ראש ממשלה, אני חושב שזה בהחלט דבר חשוב, אבל בתנאי אחד, בתנאי שזאת תהיה ממשלת ימין. אם זו ממשלת ימין, אני איתו על מלא.